היי חברים, בדרך כלל עושים מנה עיקרית, אבל היום חשבתי למה לא צ'טני, צ'טני ירוק שהולך עם כל מנה ראשונה, עם בג'יה בצל, וגם אפשר לאכול את הצ'טני הזה עם סמוסה. וכל הזמן שמבקשים טייק אווי, עוד צ'טני ועוד צ'טני, עכשיו תעשו צ'טני בבית. ממש 5 דקות, כוסברה, נאנה, פלפל ירוק, שום זנגוויל, מלח, כמון וסוכר. כאן יש לי קוקוס ומיץ לימון. פותחים את הכוסברה, תמיד זה כוסברה אחד, רבע נאנה, שהנאנה עושה את זה מר. זה צ'טני וזה לא פסטו. הנה, עכשיו שמתי את הכל, כוסברה, נאנה ופלפל ירוק, ועכשיו אני אעשה את זה בבלנדר. מיץ, שום, זנגוויל, כמון, מלח, סוכר. מתחילים. אחרי שזה טחון, אני מוסיפה לזה קוקוס ששמתי במים. ועוד פעם. כן, מוכן. צ'טני. צ'טני מוכן, אפשר לאכול את זה עם כל דבר, אפילו עם פרוסת לחם סנדוויץ', אבל אני מראה לכם משהו מאוד טעים, קוראים לזה אניאן בג'י עם בצל, ואתם זוכרים חברים את הקמח עדשים שלי? מלח, טיפה סודה, כוסברה, גרגירים, טיפה פלפל וכוסברה טריה. בגלל הבצל יש לו את המים שלו, לא צריכים להוסיף לזה מים. מחכים לשים את הקמח עדשים. לפזר טיפה טיפה. הבריטיש קוראים לזה אוניון בג'י. מוכרים את זה ברחובות של הודו. הנה ככה זה נראה עד שזה מוכן. זה לא דליל, זה באמצע. מכניסים את זה לשמן שהרתחנו מקודם. עכשיו אנחנו מבשלים אותו כמה דקות ואתם תראו שזה מוכן. ממש כמה דקות, וזה טעים לאללה, ממש טעים, ממש טעים. להוריד את השמן. הנה חברים, מוכן. אניאן בג'י עם צ'טני ירוק. וואו, אוכלים את זה ככה. שמים ככה. מעדן.